אני בתובנות שלי מקצת מהיהדות, מהקבלה, מה זה ברגע שתהיה מסה קריטית של אנשים שהתודעה שלהם תהיה מספיק רחבה וכולי וכולי, אז יבוא כן, ויהיה נצח. כן, כן. וזה מסתדר עם המדע? זה מסתדר, מסתדר אבל היהדות מדברת, דרך אגב, היהדות מדברת על, על השלב הזה רק בעוד אלף שנה לפחות. אוקיי, אז יש לנו עוצמה. זה הרמב״ם, זה עכשיו דיברנו קצת אז בתורה. ש, אז יש לנו עוצמה. כן. <laughs> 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 ברוכים הבאים לפודקאסט פריצת גבולות, כיצד אנשים רגילים מייצרים תוצאות לא רגילות. כאן אלון אולמן, אני אארח כאן את האנשים הכי מצליחים בארץ בתחומם, ויחד נזקק לכם את ה-DNA של ההצלחה. ברוכים השבים לפודקאסט שלנו פריצת גבולות, אנשים רגילים, תוצאות לא רגילות, והיום נמצא איתנו פרופסור דוד פסיג. שלום תודה שהגעת, שלום שלום. פרופסור פסיג הוא חוקר עתידים וראש המעבדה למציאות מדומה באוניברסיטת בר אילן. אכן. אז נתחיל מהשאלה הראשונה בעצם. מה זה חוקר עתיד, וכתוב פה חוקר עתידים. מה זה חוקר עתידים, למה זה ברבים בכלל? פה בארץ התחום מוכר בשמות כמו עתידנות וכאלה דברים, זה ממש, יש לזה קונוטציות לא מי יודע מה. השם של התחום באנגלית זה Futures Studies. חקר או... חקר של הרבה מאוד עתידים mm -hmm. ולמעשה אנחנו מנסים אה, לטעון שאין עתיד אחד זה מה שכולנו חושבים יש לנו גורל אחד זה לא <אז> אולי או... יש עתיד אחד אבל הסת... יש הסתברויות להרבה עתידים <אז> בסופו של דבר מתבצע אחד <אז> <אז> או <אז> יוצא לידי ביטוי אחד אבל יש הרבה מאוד עתידים ואנחנו היום מחלקים את המגוון הגדול של עתידים לארבע קבוצות mm -hmm. הקבוצה אחת נקראת חקר עתידים סבירים שסביר ההגדרה שלו שלפחות לפחות 70% אחוז, אה, סיכוי שהוא יתרחש. Mm -hmm. אחר כך יש מקבץ אחר של עתידים, שאנחנו קוראים להם חקר עתידים אפשריים, שהסיכוי שהתרחשו זה לפחות 50%. אחוז. Mm -hmm. יש עתידים פרועים, באנגלית wow. זה נקרא Wild Cards, wow. שהסבירות שהתרחשו זה בין 20% ל-30%. Wow. למה wow. אנחנו חוקרים אותם? כי יש הרבה מאוד עתידים שהם מתרחשים, אז זה משנה את כל המערכת. תראה מה קרה לנו בשבעה באוקטובר, זה חקר עתיד פרוע. זאת אומרת, במערכת זה הייתה סבירות שהוא לא יהיה מי יודע מה, אבל מכיוון שהמערכת לא הכינה את עצמה לכזה תסריט, אז הוא שינה פה את כל העתיד למעשה שהולך להתרחש. לכמה שנים חוקרים? ויש עתידים רצויים, שזה עוד סיפור. זאת אומרת, הרבה אנחנו חוקרים אם באמת מה שאתה חושב רצוי, הוא באמת רצוי. הרבה דברים שאתה חושב שהם רצויים, למעשה יש להם uh, גלגול שהוא לא רצוי בשבילך, וכדאי שתכיר את זה מראש על מנת שתכין את עצמך או תשנה וכן הלאה. Mm -hmm. אז זה פחות או יותר, ולכל מקבץ כזה יש מתודולוגיות אחרות, יש נושאים, תחומים וכן הלאה. אנחנו היום חוקרים גם חמישה טווחים של העתיד. Mm -hmm. הטווח הראשון, אנחנו קוראים לו הטווח המיידי של העתיד, שזה עד שנתיים, פחות או יותר. אנחנו בדרך כלל משאירים את זה לחפרים. כך אנחנו קוראים לזה. <laughs> <laughs> למה? כי מאוד קשה לדעת מה הולך להתרחש בשנתיים הקרובות. יותר קשה מאשר <laughs> מה הולך <laughs> להתרחש... יותר באת... קשה קרוב מהרחוק. <laughs> נכון, למה? כי הדוגמה, ההסבר הפשוט של זה, זה אני מניח שהרבה מהצופים שלנו פעם נסעו באיזה רכבת מהירה. כשאתה נוסע ברכבת מאוד מהירה, שזה החיים שלנו היום, <מירות> אתה מנסה לראות uh, את, ה, uh, את, ה, uh, את הרכבת ליד, אתה לא תראה, תראה, הכל מרוח. אם אתה רוצה באמת לראות את מה שקורה uh, ליד, לופק. תסתכל רחוק, תקווה שיש לך שם איזה מראה שמשקפת, ואז אולי אתה תראה גם את, את הקרוב. בשביל זה שנתיים יש כל כך הרבה שינויים ורעש במערכת, שמאוד קשה לדעת מה, מה מתחת. שהולך להתרחש בטווח הזה של חמש שנים, כבר נולד מזמן. הוא רק יצוף החוצה בעוד חמש שנים. Mm -hmm. כדי לשנות עתיד של חמש שנים קדימה, אתה צריך לעשות היום מעשה בלתי הגיוני במערכת, על מנת שבאמת תזיז קצת את הוקטור זה, לכיוון זה אחר. עד חמש, שנים, זה, עד חמש שנים זה טווח קצר. בדיוק. זה אנחנו קוראים טווח קצר. כן, מעניין אוקיי? גם, טווח... גם בהצלחה. גם בעולם ההצלחה אנחנו קוראים לזה הצלחה. ההפכה בין לילה לוקחת מינימום חמש שנים, בדרך כלל זה לוקח עשרה-חמש עשרה שנים. כי אתה צריך לבנות. והטווחים הבינוניים של העתיד זה פלוס-מינוס עשר שנים, או עשרים שנה, תלוי בתחום. טווחים ארוכים של העתיד זה חמישים שנה. וטווחים ארוכים מאוד של העתיד זה בין שמונים למאה שנה. ממש נוגעים בזה. ויש מלא חוקרים היום בעולם שמתמחים בתחומים שונים, טכנולוגיה או גיאופוליטיקה וכן הלאה, ובטווחים שונים. לכן כשמדברים על העתיד, צריך תמיד לשאול לאיזה טווח אתה מדבר. כי מה שיקרה עוד כן. שנתיים, זה לא אומר מה שזה יקרה גם בחמש שנים או עשר שנים. Mm -hmm. לפעמים זה עתידים. 30 שנה מהיום, מדינת ישראל קיימת, לא קיימת, מה קורה, מה ההערכה, איך זה נראה פה? מדינת ישראל רק התחילה את הצמיחה שלה. המאה ה-21 שייכת לעם היהודי באופן כללי mm -hmm. ולמדינת ישראל. אבל צריך להסביר את המשתנים, זה, זה לא סתם להגיד כזה משפט. Mm -hmm. צריך לקחת בחשבון הרבה מאוד משתנים, החל מדמוגרפיה וכלה בסוג האוכלוסייה וגודל... אז ו... מה קורה לא באמת בדמוגרפיה? כי תמיד הפחידו أنا... אותנו, פרופ' ענון סופר, ועוד כן, כל מיני, הפחידו אותנו שאנחנו קט... הולכים להיות <laughs> פה... אז, את, אז זה שונה לחלוטין ממה שהחבר'ה <אז האלה אמרו. אז מה באמת ו... דמוגרפית וטכנולוגית ומשטרית? נכון, אז, אז דמוגרפית למשל, אה, האו"ם טוען, אני חושב יותר, אבל האו"ם טוען שבסוף המאה ה-21 יהיו פה 24 מיליון אזרחים. וואו. מתוכם 20 מיליון יהודים ו-4 מיליון בני מיעוטים. אנחנו המדינה נכון. היחידה בעולם, בכל הידוע לי. המערבית ודאי וודאי והמתועסת ודאי וודאי שמשלשת את האוכלוסייה שלה במהלך המאה ה-21. כל המדינות האחרות, הרבה מאוד מהן, ודאי המתועסות המערביות, מצטמקות. Mm -hmm. זה דבר אחד. דבר שני אבל למשל... אבל זה, זה כל האוכלוסיות? זה מתחלק שווה בשווה או שיש... אפשר עכשיו להיכנס לתוך יותר ויותר. בואו נדבר מקרו. למשל... מדינת ישראל היא, היא לא רק מדינה עם הרבה מאוד אוכלוסייה והיא תגדל, mm -hmm. אלא יש לה אוכלוסייה צעירה מאוד. למשל, 45 אחוז מהאוכלוסייה הישראלית יושבים בין גיל 0 לגיל 25, שזה פוטנציאל בלתי רגיל. כמה, 45 אחוז? 45 אחוז. אין מדינה מערבית מתועסת שזה המבנה כן. שלה. בדרך כלל כן. זה המדינות הלא מתועסות והעולם כן. שלישי. Yeah. בדיוק. זאת אומרת, יש הרבה מאוד מש... שאל רק דוגמה כדי להמחיש כן. את מה שאמרתי לפני רגע. אז מבחינת ביטחון או גיאופוליטיקה, יש איזה ודאי, משהו של הערכה? ודאי, תראה, תראה, אמנם אנחנו נמצאים כרגע במשבר, אבל המשברים הללו, הם, אנחנו קוראים להם רעשים במערכת, תלוי בווקטור mm. הגדול יותר. Mm -hmm. אז הווקטור הגדול יותר, אנחנו רואים את זה, אנחנו מדינה בתוך אזור שהוא קורס. כן. האזור הזה הוא בצרות צרורות, כן. מדינה אחר מדינה אם אתה מנתח, כן. הפרוספקט שלה, מה שנקרא, הם מעל הפנים, לא... מהרבה מאוד בחינות. אני מ... לא תכננתי לשאול, אבל, ו... ועכשיו גם אמרת שהטווח הקצר הוא יותר בעטר, אני לא מתאפק מלשאול אותך על הטווח הקצר, אחרי האירוע הזה של השבעה באוקטובר, שתיגמר כן. המלחמה, איך אתה חושב זה ייראה פה, אפילו פנימית, כי הרי 80 אחוז פה במדינה מסכימים עם 80 אחוז על 80 אחוז מהדברים, ובסוף הקיצונים כל פעם, לא משנה לאיזה כיוון, מכתיבים את הזה, זה, זה, זה ייגמר מתישהו? זה יהיה פה איזשהו... כן, טוב, אנחנו, אנחנו יכולים להיכנס לנתח תהליכים גדולים שמתרחשים במדינת ישראל. התהליך הזה שהתחלנו אותו כרגע, הוא חלק מתהליך אחר גלובלי שמתרחש. מה שמתרחש זה לא לוקאלי. זה היום כבר כולם מבינים, רוסיה, סין, איראן. וה, והתהליך הגלובלי, אנחנו נכנסנו לשלב שבו יש עשור... של בלגן אחד גדול. ולכן זה השתקף גם פה. Mm -hmm. ולכן אנחנו טוענים היום שמה שהתחיל כרגע בשבעה באוקטובר זה משהו כמו שלוש עד חמש שנים. עם הפוגות קטנות wow. ובדרך, והפוגות גדולות, אבל אנחנו נכנסנו... חוסר יציבות כזה גדול של שלוש כן. עד חמש שנים? כן. אם, אם, אם התהליכים הגלובליים יהיו יותר מאוזנים, אז זה ייקח שלוש-חמש שנים. אם תהליכים הגלובליים, המאבק למשל בין סין לבין ארצות הברית, אם הוא ימשיך להתפתח, אז אנחנו נכנסים לעשור שלם שדברים רבים מאוד מתרחשים בעולם, והם השתקפו גם אצלם. אוקיי, נושא אחר לגמרי, שהוא מאוד מעניין, לונג'ביטי. אומרים לונג'ביטי או לונ... כן, תוחלת חיים. כן, התוחלת חיים. שתי שאלות. מתי והאם נחיה לנצח? ומתי נחיה באזור 150 שנה? זה, זה בר השגה, הרי המדע עכשיו מתעסק בזה בצורה נמרצת ביותר. אז, אז כדי לתת לזה באמת קונטקסט לתשובה שלי, בואו נעשה סיפור קטן של אלפי שנים אחורה. אנחנו בעצם, הייצור הזה, שזה אנחנו, נקרא הומוספיאנס במדע. <אז> לפי המדע, אנחנו נולדנו פחות או יותר לפני בין 200 ל-300 אלף שנה. Okay? אנחנו הזן השישי של ההומוספיאנס. חמישה זנים לא שרדו. אנחנו הזן השישי ששרד, אוקיי? אתה עכשיו, לא מדבר על דור, אתה מדבר על סוג אחר של... סוג, שאל. סוג, אוקיי? אוקיי. יש דניס אובן, יש הרבה מאוד שמות, לא נכניס את אוקיי. החבר'ה לזה. אנחנו הזן השישי והיחיד ששרד. <ערך <ערך> לפני עשרת אלפים, שתים, אלף שנה. אגב, למה זה גם מעניין? הנקודת זה... הנקודת בגלל השפה או בגלל, או בגלל, בגלל מה? למה המין הזה שנקרא אדם הפך לשליט בעולם? סוגיה מאוד מעניינת. אחת הסיבות זה שהוא הצליח לתרבות את החקלאות שלו, את הצמחים שלו ואת בעלי החיים שלו. חלק קטן מבעלי החיים. מרבית בעלי החיים לא הצלחנו לתרבות. וברגע yeah. שתרבטנו, נכנסנו בעצם לתקופה החקלאית. ואז אנחנו לא עסוקים כל היום בלרדוף אחר בפלו, <אח> <אח> כדי שיהיה לנו אוכל. אלא אנחנו מייצרים, אנחנו מגדלים, <אח> אנחנו... <אח> ושומרים, ויש מקרר, וכשאתה רואה אתה פותח, אבל יש לך המוח שלך פנוי לעשות דברים אחרים. זה שהמוח התפנה לעשות דברים אחרים, אז אנחנו הופכנו להיות ההומוספיינס, ספיינס, <אח> שזה האדם החושב, שזה <אח> <אפסקתי> בעצם משהו. הפסקתי <אח> אותך בלונג'ביטי, הנה, נחזיר <אח> אותך <אח> לזה. עכשיו בואו נראה את הלונג'ביטי. החיים. לפני 3,500 שנה במצרים, תוחלת החיים הייתה 30 שנה. ממוצע, אוקיי? Okay? לפני חמש שנה, 400 שנה באירופה, כמה היה תוחלת חיים? 38. 35, 35, 38. 38. אוקיי? Okay? שלושים אגב, לפני 200 שנה, תוחלת החיים הממוצעת העולמית, אוקיי? Okay? אתה לוקח בחשבון המון, המון המון משתנים, הייתה 25 שנה. במאה ה-19-18? כן, okay, לפני 200 שנה בלבד, אוקיי? Okay? Okay. ואנחנו okay. למעשה ב-200 שנה שילשנו את תוחלת החיים. Mm -hmm. היום אגב אנחנו מודדים תוחלת חיים, לא כמה שנים אנחנו חיים, אלא כמה שנים בריאות האדם חי. יש הגדרה מאוד מעניינת מה זה בריאות, אוקיי? Okay? בדרך כלל מעבר לשנות החיים הבריאות, יש בין חמש לעשר שנות מחלות זקנה. Mm -hmm. אז אנחנו מדברים היום בעולם, ממוצע עולמי של שנות חיים בריאות, בין 72 ל-78 שנה, תלוי באיזה מדינה. אנחנו שילשנו... בישראל נדמה ו... לי זה 80-84, לא? לא, 81, 81 לגבר, 85 לאישה, אבל mm -hmm. זה לא תוחלת חיים בריאה, זה תוחלת החיים הכרונולוגית. תוחלת okay. החיים הבריאה... יותר, כי אנחנו oh, איתם oh, ואין oh. איתנו? אה, ah, שאלה טובה מאוד. יש לי קולגה באוניברסיטה שזה מה שמעניין אותו. למה לנשים יש 4-5 שנות חיים יותר מאיתנו? אז הוא מצא למשל חומר מאוד מעניין, שנקרא סירט סירצ'ש. וכשהוא נותן אותו, עדיין אי לא אפשר לתת אותו לבני אדם, נותן אותו לעכברים, כשהוא נותן אותו לזכרים, תוחלת החיים של הזכרים העכברים הופכת להיות כמו תוחלת wow. החיים של הנקבות. זאת wow. אומרת, אנחנו בהחלט נמצאים באיזשהו תהליך שאנחנו כל הזמן מאריכים את תוחלת החיים בגלל רפואה, בגלל מזון, בגלל uh, סגנון חיים, ואנחנו רק בהתחלה של ההתחלה. עכשיו, דרך אגב, הסיבה בגללה המין האנושי הצליח לשלש את תוחלת החיים שלו, בעיקר, בעיקר, בגלל מים נקיים. או סניטציה, סניטציה. וכן הלאה, זאת אומרת, וכמובן, וגם מזון קצת יותר טוב, וזה, אבל זה בעיקר, עיקר העיקרים. סניטציה ורפואה. ורפואה, הרפואה זה עוד אז דבר. אז הוא הפסק אותך באמצע, כי אני, זה מעניין okay. אותי שהוא הפסק אותך באמצע. שאלתי מתי והאם נכנה לנצח, ומתי נכנה מימי ה-50, זה הדור, אני, אני כמה צריך להחזיק. אז אני מגיע אליך. הדור שלנו. זאת אומרת, אנחנו 200 שנה שילשנו. השאלה היא באיזה קצב תוחלת החיים היום הולכת וגדלה. עכשיו, אם אתה לוקח בחשבון אה, שהרפואה נעשית יותר טוב, הטכנולוגיות יותר טובות, המזון שלנו הופך להיות יותר טוב, סגנון חיים יותר טוב. הב הבי הביוטכנולוגיה. הכל, הכל. וודאי, וודאי אם אתה תשקלל בתוך זה גם הנדסה גנטית. שאנחנו היום למעשה בעזרת שריקות גנטיות בלבד, אנחנו מבטלים את המחלות הכי קשות. היום כל מי שרוצה יכול לעשות שריקה גנטית לוולד שלו עוד בטל. יש כאלה טוענים כמה חודשים כל עשור, ויש כאלה טוענים אפילו שנתיים כל עשור. עכשיו, אם אתה עושה את החישוב הזה, אז הנולדים, אנשים שנולדים היום, יש להם סיכוי לחיות פה 130 שנה בקלות. עכשיו, אם תיקח בחשבון שב-130 השנים הללו גם יהיו המון המון התפתחויות, בתחויות, אז, אז אתה יכול להגיע ל-150 שנה, והרבה מאוד עתידנים טוענים, שזה פחות או יותר בסוף המאה ה-21, עוד 100 שנה נגיד, הרבה מאוד אנשים יגיעו ל-130, 150 בקלי קלות, ואנחנו כבר רואים את זה היום בנתונים. זה מה שאמרת, זה מה ששי אגסי אמר לי, תקשיב, זה שהיא חיה עד גיל 150, נולד כבר, מולד, כבר, נכון, כבר נולד. כבר נכון, נולד, זה נכון, מה שאתה אומר. נכון מאוד. ואנחנו, מה איתנו? כמה אנחנו צריכים להחזיק, נגיד אם נחזיק עוד 20-30 שנה, תהיה כבר פריצת דרך שתאפשר לנו לחיות עד גיל... עכשיו, עם... זה מאוד מעניין, יש גרף מאוד מעניין, חבל שאי אפשר להראות. Uh, ככל שאתה חי יותר, זאת אומרת, עברת את גיל 60, 65, mm -hmm. הסיכוי שלך להגיע לגיל 90 גדל. אוקיי. Okay. אוקיי? Okay? אם אתה בן 20, אז אתה בכלל נמצא בגיל שהוא הכי, הכי מסוכן בחיים. הגיל הכי מסוכן בחיים זה מגיל 15 mm -hmm. לגיל 30. שם mm -hmm. אתה <laughs> עושה את השטויות, <laughs> שדופק ראש, נוסע לכל מיני מקומות, mm -hmm. אני יודע מה, צבא, מלחמה, תאונות דרכים. שם, הסכנות שאתה לא יכול כמובן mm -hmm. לתקן אותן, זה, זה הסיפור. אם הגעת לגיל 60-65, אתה כבר מיושב, אתה כבר mm -hmm. יודע מה אתה רוצה, אתה מתחיל לדאוג לבריאות mm -hmm. וזה. אם אתה מגיע לגיל הזה, יש לך יותר סיכוי להגיע לגיל 90. Mm -hmm. זאת אומרת, הפוך מה שאנשים חושבים. לא ענית לי, אבל ברחת לי מהשינה. למה? אמרנו? 150 שנה. אני היום בן 60. לא, 59, אוקיי? ממש עכשיו 59. נגיד עוד עשרים שנה, אני אהיה בן... יהיה כבר טכנולוגיה שתוכל להאריך אז בעוד עשרים, שלושים שנה? כן, או... כן. קודם כל, הרפואה היום מטפלת הרבה יותר טוב במחלות שמתפתחות. כן. תחשוב אפילו על סרטנים, אנחנו היום הופכים סרטנים, סרטן מסוים למחלות uh, כרוניות. Mm -hmm. ואנשים חיים 15 שנה עם סרטן, 20 שנה עם סרטן, מה שפעם תוך חצי שנה אנשים הולכים. זאת אומרת, גם, הולכים. גם הדור שלנו עוד... כן, ודאי. ויש היום טכנולוגיות ומחקרים מאוד מעניינים. למשל, יש חומר שנותנים אותו היום לעכברים. להכ... כשנותנים mm -hmm. אותו לעכברים... צעירים, אז הם מוסיפים 12-13 אחוז לתוחלת החיים שלהם. וואו. אבל כשנותנים את זה לעכברים מבוגרים, שהם מקביל לגיל 60 של בני אדם, הם מוסיפים 28-30 אחוז לתוחלת החיים שלהם. וואו. זאת אומרת, יש הרבה מאוד طורף. מחקרים היום שדוחפים את המעטפת הזו של גוף האדם. עכשיו, זה מדע. עכשיו, בואו נלך קצת ליד אותי, אני עם כיפה בראש, אוקיי? הרי זה אחד המוטיבים הכי חשובים ביהדות. ביהדות okay. יש 13 עיקרי אמונה. מספר 12 זה משיח, שזה לא יהיה מלחמות. Okay. אבל יש מספר 13, שאנשים לא כל כך מכירים. חיי נצח. לא, קוראים לזה תחיית המתים. אה, uh, גם תחיית המתים? או, oh, תחיית המתים, ביהדות יש לה שני מוטיבים. אחד, זה חזרה לחיים, mm -hmm. שהיום קל יותר להבין את זה. אז הוא okay, רגש. תחשוב, שיבוט, אוקיי? Okay? והכי חשוב, זה יבולה המוות לנצח. זאת אומרת, היהדות מאמינה שיבוא יום שלא יהיה מוות. זה רק שלב באבולוציה. אני בתובנות שלי קצת מהיהדות, מהקבלה, מה זה ברגע שתהיה מסה קריטית של אנשים שהתודעה שלהם תהיה מספיק רחבה וכולי וכולי, אז יבוא כן, ויהיה נצח. כן, כן. וזה מסתדר עם המדע? זה מסתדר, אבל היהדות מדברת, דרך אגב, היהדות מדברת על, על השלב הזה רק בעוד אלף שנה לפחות. אה. אוקיי, אז יש לנו עוצמה. זה הרמב״ם, זה עכשיו דיברנו קצת בתורה. אז יש לנו זמן. כן. <laughs> ואתה ואני כנראה לא נהיה שם, <laughs> אלא <laughs> אם כן יש... <laughs> מה קורה אחרי המוות אנחנו לא יודעים. لا, זה עתידנות לא חוקרת. <laughs> סיפור. זה סיפור. לא אני אומר גם אצלי תמיד בקודם נצח, אני יכול לדבר איתכם על מה קורה. זה הכי סבירים, אנחנו יודעים שכל לא, אחד, אחד לא יודעים, מס... לא, נכון. מסיים. לא, אבל אנחנו לא יודעים מה קורה שם. בדיוק. על זה שזה הרבה מאוד סיכויים, אנחנו לא יודעים. תגיד, אפשר יהיה, לתכנת, אפשר יהיה לתכנת חלומות? אפשר היום להקליט חלומות, שזה יותר מעניין לדעתי. זאת אומרת, יש היום מכשירים שכשאתה חולם, זה מתרגם את זה על המסך לתמונות. אה, ממש? זאת אומרת... ממש, אתה לא, רואה... לא כרגע את הביץ, זה... לא את הביטס אין בייטס, אלא את התכנים? את התכנים, אתה רואה תמונות. וואו. תמונות, אבל קצת היום זה כזה מעורפל, אבל לאט לאט זה הולך ומשתפר, שזה בכלל מדהים. אני מי מי עכשיו במעבדה עכשיו? שלי, שזה התחום שבו אני ממש מפתח וחוקר, אנחנו משתמשים בטכנולוגיה שנקראת Brain Computer Interface, שזה בעברית ממשקי מוח מחשב. זה כאלה כובעים קטנים שאנחנו disrespect. משדרים את המחשבות למחשב ומקליטים אותן. Wow. עד עכשיו הקלטנו קול, הקלטנו תמונה, אוקיי? Okay? עכשיו אנחנו מתחילים להקליט את המחשבות ולפענח אותן. מטורף, אז זה גורר בכלל שאלה אחרת. שאנחנו לא נצטרך לדבר. אז זה יהיה מיינד רידר בזמן אמיתי, אנשים, יהיה להם מכשירים כאלה שיוכלו לקבוע את המחשבות של מי מישהו יאדם. כן. אחד המחקרים שאנחנו עושים, אנחנו בונים, מילון של מחשבות. זאת אומרת, בעזרת הטכנולוגיה הזו אנחנו מקליטים, אנחנו אומרים לאנשים, תסתכל על התמונה הזו, ומקליטים את גל המוח שקורה להם, אוקיי? לוקחים הרבה מאוד אנשים, טוב. והם חפ... מוצאים את הממוצע. עכשיו אנחנו יודעים, למשל, את גל המוח של תמונה של כלב. אז עכשיו, וואו. מי שיש לו את זה, והמוח שלו מעלה את, הג... את הגל הזה, המחשב קולט את זה, זה ובמקום שהמחשב... ואז המחשב אומר לך, כלב. זה מטורף, משטרת המחשבות. לא, זה לא משטרת המחשבות. לא, זה יכול לגרור כזה דבר בסוף. תוריד את זה. אה, זה הבן אדם שם על עצמו. כן, הבן אדם שם על עצמו. עכשיו אילון מאסק רוצה להכניס לכולנו שבב, וזה כן יקרה, שזה מה שהוא טוען. אבל זה עוד הרבה הרבה זמן. אבל זה מה שעשה המין האנושי עשה כל הזמן. המין האנושי לא קיבל את תנאי הגוף שלו כדבר מובן מאליו. הוא כל הזמן דחף את המעטפת. אז בהתחלה הלכנו ארבע קילומטר ושם אמרנו, מה זה ארבע קילומטר? כן. אני רוצה הרבה יותר. ואז גילינו את הגלגל, לא המצאנו את הגלגל. אנחנו דוחפים את הקוגניציה שלנו, אנחנו אומרים, מה זה הזיכרון הזה? לא מספיק, אני רוצה זיכרון יותר טוב. ואיזה מכשיר כזה קטן שיש בו כמות אדירה של נתונים. ואחרי זה אנחנו אומרים, זה לא מספיק לזכור, אנחנו צריכים מישהי שיעבד את זה ויעבד את זה מהר. עכשיו אנחנו בשלב שבו אנחנו גם עושים סימולציה של מחשבה, אנחנו קוראים לזה AI. ואז ה-AI הזה, בזעת כל מיני אלגוריתמיקה שאנחנו למדנו איך, ובכמויות אדירות של מידע, אנחנו משחזרים את הדיבור של בן אדם בנושא מסוים אתה שואל, כמו שאתה שואל אותי והמוח שלי עושה ככה כל מיני דברים בראש ומוציא כמה משפטים, זה מה שהמכונה עושה, מכמויות אדירות של מידע. מרתק בטירוף אם הייתי פוגש אותך בגיל 14 נראה לי הייתי הולך לחקור עתיד, הוא מרתק, אז דיברת על AI, לפני זה ויש לי שאלה יהיו, תהיינה מושבות על אה, איפשהו במאדים או משהו אחר, זה מה oh, שזה זה עתיד לא סובב. זה מסבל. מדע בדיוני אה, סתם של מה שנקרא popular science. Okay. זה לא אמיתי. Okay. אה, זה, אם זה יקרה, זה יקרה עוד הרבה מאוד זמן. כי, התנאים, יקרה כי התנאים הם לא... כי מערכים. זה עלויות אדירות. ואנחנו עדיין לא יודעים מה זה לחיות במרחקים אדירים מכדור הארץ ו ולתחזק אנשים, זה לא פשוט. Mm -hmm. וחוץ מזה, אם זה יהיה, זה יהיה קבוצות קטנות שסביר להניח יקרה להם תאונות שם ואנחנו נאבד uh, קשר איתן, mm -hmm. אבל, אבל זה מה שהמינינו שינה אליו. אנחנו נעים לזה, ייקח לנו מאות שנים, שבו כדור הארץ יהיה פחות ופחות uh, בר uh, יישוב. כמו שקורה להרבה מאוד פלנטות אחרות. בגלל מה? תנאי אקלים או התנאי אקלים או התנאי אקלים? כן, הכל, הכל. תנאי אקלים בעיקר. הרי יש תוחלת חיים לכל כוכב ולכל פלנטה. כמה זמן זה בערך? כדור הארץ שלנו נוצר למיטב ידיעתנו בערך לפני ארבע וחצי מיליארד שנה. אוקיי? זה המערכת השמש שלנו. אנחנו יודעים שהשמש יש לה עוד... אני חייב לשאול אותך שאלה. היא סיימה חצי חיים. השמש סיימה חצי מכמות ה... אז יש לנו ה... עוד מעל מיליארד. בדיוק. אבל ה... זה לא קורה בבת אחת, זה קורה לאט, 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 לאט. אז סביר להניח שיש לנו משהו כמו אולי מיליארד שנה עדיין על הכדור הזה, אבל המין האנושי מרגיש שצריך להתחיל לחפש מקומות אחרים. דיברת את זה עבר, אבל אני רואה שהעבר מעתיד מתכתב הרבה עם העבר. כן. זה, זה ניתן לאדם או נכתב על ידי איזשהו אדם? מה הסברה? אה, לא, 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 לא. אתה צריך להגיד לי את השאלה בצורה יותר פשוטה ויותר ישירה. אני לא רוצה להתחיל לנסות להבין רק את השאלה. השאלה ש... האם זה... האם התורה נכתבה על ידי בני אדם או, או לא? כן. אה, אה. אפילו, אפילו חז"ל אומרים שהיא נכתבה על ידי בני אדם. מה, משה? לא, היא נכתבה מגילות מגילות, הגמרא אומרת, היא נכתבה חלקים חלקים, ואז היא אה, נאספה. במקומות שונים, הסיפורים לא, נכ... הם דומים. השאלה אמדורים. איפה וזה, זו סוגיה אחרת, אבל חז"ל אומרים שהיא נכתבה מגילות מגילות. אז בני אדם. כן. שקיבלו את זה בצורה נכון כזאת מאוד, או אחרת. נכון מאוד, נכון מאוד. אוקיי, מעניין. אני אחזור לעתיד. <laughs> תחבורה, תחבורה שתהיה... Uh, מעבר לרכבים אוטונומיים, אוטונומיים וזה שזה כבר פה, תהיה תחבורה כזאת שתדע לנוע אנכית וכל זה בתוך העיר, איך זה, איך זה ייראה? כי בסרטים לפעמים אנחנו רואים דברים כאלה. כן, תראה, מה, אני עליתי פה במעלית, זה אנכי. אנחנו נעשה את זה. המעלית הכי גדולה שאנחנו רוצים לפתח זה מעלית לירח. או מחוץ לאטמוספירה, במקום להתחיל לשלוח טילים. רק האנרגיה שאתה צריך כדי להוציא אנשים מתוך <אטמוספירה> האטמוספירה זה אנרגיה אדירה. ועלויות אדירות. כן. Okay. כרגע יש הרבה מאוד רעיונות ותכנונים וחומרים חדשים, שאתה פשוט עושה איזה חוק אפשר כזה. אפשר יהיה לשגר אנשים, כמו שראינו במנהרת הזמן, שאתה מבין אדם נמצא פה, עושה איזשהו תהליך והוא אופס, במקום אחר. אז אנחנו ממש ממש בהתחלה של המחקר של הסוגיות הללו, וכבר הצליחו לשדר מידע, ככה, ממקום למקום, מטר אחד. לשדר, That's כמו שבסרטים yeah. הבדיוניים יש uh, בימי אפ סקוטי, כזה, okay, okay. אז אנחנו בהתחלה, אנחנו מתחילים לשדר דברים מקצה, ממש מרחקים קצרים. That's That's אומרת, שזה אבל יקרה. תחשוב, עשינו מהלך בלתי רגיל, אנחנו היום משדרים מידע ותמונות וקולות לטלפונים שלנו באוויר, אוקיי? Mm -hmm. okay? אבל לשדר ממש מידע, שאתה מפרק אותו במקום אחד ובונה אותו במקום שני, למשל, הצליחו לשדר מידע של... DNA, שזה יותר מעניין, mm -hmm. זה לא uh, ביטים של איזה סרט, mm -hmm. אלא ממש מידע של DNA, ובצד השני הרכיבו מחדש את ה-DNA, שזה יפה. טלפון... אבל אנחנו בהתחלה, בהתחלה, בהתחלה. טלפונים יהיו, ראיתי פעם, אני לא זוכר באיזשהו מקום, באיזשהו סרט, שהרי הנייד הזה הולך ונהיה יותר ויותר מרכזי בחיים שלנו, יהיה כזה דבר בתוך צ'יפ, בתוך הידיים, נגיד שאפשר לעשות ככה ואתה... רואה, צריך לסחוב תמיד איזה מכשיר? יש את זה כבר. יושתל כצ'יפים בתוך... יש הזה? את זה כבר. מה זאת אומרת? זאת אומרת, יש כבר ש... הרבה מאוד אה, אה, חברות שמתנסות ומנסות לפתח כזה דבר, שאתה לא צריך ללכת עם כזו בלטה ביד. זה הרי זה השלב שאנחנו נכנסים אליו כרגע. משקפיים כבר יש. יהיה גם בלי משקפיים, אתה עושה מין משהו כזה, או... כמו בספרטים. אבל תראה, אתה עדיין משחק עם הידיים. למה משחק עם הידיים? תחשוב שאנחנו נעשה משקפיים, והנתונים ישודרו לתוך הרשתית עצמה. ואז עם דיבור אתה מדבר, ואז אתה אומר, תתקשר לאימא, תתקשר לזה תבדוק לי באינטרנט ככה. אתה לא צריך לעשות בידיים. אינטרנט, איך יראה הדור הבא? אני לא מדבר על זה, הבנתי ממך היום שזה יותר קשה לדבר על הדור הבא מאשר על הדורות הבאים באים, אבל היה דור אחד, דור שתיים, דור שלוש, אז התחילו לדבר על מטאוורס, איכשהו זה נעלם המטאוורס, הפסיקו לדבר על זה. כן, הרבה שלבים, שעליות ומורדות. מה השלבים הבאים, איך זה ייראה? תראה, כולם עדיין חושבים שהתלת מימד הוא הכי חשוב. אני עובד בתלת מימד, המעבדה שלי זה virtual reality כבר 35 שנה. וראיתי את כל הדורות, וראיתי... ו ו ו זה, לא, זה לא ממשק טוב. הכובעים הללו זה, זה כבד, זה מכביד, אתה לא יכול להישאר בהם הרבה זמן, זה לא, זה לא הממשק שיחזיק מעמד. אוקיי, okay, יש ממשקים אחרים, כמו שאמרתי לך. זה את המשקפיים, uh, שזה נכון, שעונים שהופכים להיות טלפונים. זה הממשק הכי יפה, דרך אגב. שני אלה, הממשק הזה של השעון, ביד. והממשק של המשקף, הם לבושים על גוף האדם. כן. זה לא האדם מחזיק אותם. כן. ולכן הם, הם, הם מצליחים מאוד. אז פה יהיה הכל, אתה לא צריך, ופה <אח> אם אתה תרצה לראות תמונה, לא בכזה דבר קטן, אלא תמונת תעמוד פה, ככה, ואתה תראה, וכבר יש פיתוחים. אני אשאל אותך, אני נמשך גם, גם לטווח הקרוב, למרות ששמעת לי שזה קשה, לא ידעתי היום, זה נשאר לי הדימוי הזה של... נהיה הכי מהיר באמת. כן, בעצם נכון. במהירות היחסית. אתה יודע, אתה יכול להגיד לי מה ההייפ הבא שיהיה. הייפ בשנה וחצי האחרונים זה שבבים. אני מדבר איתך מבחינת אה, אה, בורסות ודברים כאלה. מה יהיה ההייפ הבא? לא, תשמע, זה, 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 זה אתה צריך לשלם לי כדי ש... שאני... סתם. <laughs> <laughs> זה לא בשבילי, <laughs> זה בשביל כולם. <laughs> תראה, תלוי באיזה תחום, יש הרבה מאוד תחומים, אוקיי? אחד התחומים הכי מעניינים, שאף אחד לא מדבר עליהם עכשיו, הרי זה מה שאתה רוצה. Mm -hmm. לא להגיד לך AI, AI yeah. זה לא מרוחמה, אוקיי? אחד התחומים הכי מעניינים זה השכפול ושיפור התודעה שלנו, אוקיי? הרי מה שמאפיין באמת את הייצור האנושי, זה לא היכולות הקוגנטיביות שלו, יש בעלי חיים שיש להם יכולות... יותר טובות, רואים אחרת, יותר טוב, שומעים וכן הלאה. זה לא היכולות הפיזיולוגיות שלנו, ואפילו לא היכולות הקוגנטיביות. אוקיי? יש כאלה שחושבים שיכולות... הקוגנטיביות, לא, זה לא, יש, יש בעלי חיים שיש להם יכולות מדהימות. המייחד מה? אותנו זה כשאני יודע, אני יודע שאני יודע. או כשאני לא יודע, אני יודע שאני לא יודע. Mm -hmm. או כשאני יודע, אני יודע אם מה שאני יודע הוא נכון או לא נכון. אוקיי? Okay, okay. זה דבר בלתי רגיל. זו התודעה שלנו. עד עכשיו זה לא... אף אחד לא נגע בזה. תודעה, אני מה ההבדל בין תודעה למודעות. זה, זה בדיוק התחומים שאני... Mm -hmm. זה התחומים okay, שאני מתעסק איתם, okay, זה okay. מאוד מרתק אותי. עוד על... חודש-חודשיים יוצא לי ספר בדיוק על זה. Mm -hmm. איך התודעה הולכת ומתפתחת בעתיד. ואיך היא הולכת לשנות את המדעים שלנו, ואיך היא הולכת לשנות את הטכנולוגיות שלנו, וכן הלאה. אבל יש הבדלים אדירים עד... בין מודעות לבין תודעה. לבין ערות, יש הרבה מאוד מושגים שמסתובבים. <מת> אבל הסברתי לך את ההבדל בין תודעה לבין מודע, אוקיי? יש דברים שאני מודע להם, יש דברים שאני לא מודע להם. זה הפסיכולוגיה של המאה העשרה. <מת> תודעה זה משהו אחר. תודעה היא לא, אנחנו לא נולדים איתה. היא הולכת ומתפתחת ככל שאנחנו גדלים זה עוד נושא מאוד מעניין, <מת> מהם השלבים. שבה שבהם זה מתפתח ובאיזה גילאים זה מתפתח, שזה דבר שפייפה. זה בעצם כל אחד מתפתח ברמה אחרת. עד עכשיו בכלל לא פיתחנו דברים כאלה. למשל, אנחנו היו מפתחים כלי מדידה של תודעה. כמו שפיתחנו בתחילת המאה ה-20 כלי מדידה של איי-קיו, של... קוגניציה, אנחנו כרגע מפתחים כלים שבעזרתם אני יודע באיזה רמה התודעה שלך קיימת. אז בהתחלה איפה שמים את זה? שמים את זה בחדר ניתוח, אוקיי? יש הרבה, שלושה אחוז מהאנשים שנכנסים לחדר ניתוח, נותנים להם זריקות שלכאורה מבטלות את התודעה, אבל הם עדיין ערים, אפילו שהגוף שלהם קפוא. אז מנסים לראות... אם אפשר לזהות את האנשים האלה כשהם נמצאים על שלוחן הניתוחים. אבל לאט לאט אנחנו נתחיל למדוד, כמו שמודדים איי-קיו, מודדים רמת תודעה של אנשים. מדהים. עכשיו תחשוב אם אני יכול למדוד רמת תודעה, מה המשמעות של זה בקבלה לעבודה. מה המש... כמו שהיום מבחני איי-קיו, איך הם קשורים לקריירות שלך. והאם אנחנו יכולים לשפר את התודעה שלנו, כמו שאני יכול לשפר את האיי-קיו. האם אני יכול... להכניס תודעה למחשבים, ולמדוד את זה. לחיות אין תודה, נכון? זה ההבדל. למיטב ידיעתנו, לבעלי חיים אין תודה. למיטב ידיעתנו כרגע, אוקיי? אי אפשר לדעת מה יהיה. אגב, גם הם, יש הרבה מאוד מחקרים שמראים שגם הם נמצאים בתהליך של אבולוציה מסוימת. זה בכלל לא חשבתי. יש כאילו... עדיין, זה לא רק אנחנו. כולם. יש איזו אפשרות שאחת החיות תדבר פעם? לא תדבר, אבל יש כאלה ש... למשל, הם אה, יש מחקרים, כן, זה אנחנו לא, מרגיע. יש מחקרים שמראים שאפשר היה ללמד למשל קופים לדבר בשפת הסימנים. ויש מחקר, כל אחד יכול לראות את זה ביוטיוב, אתה רואה ממש, הקוף עושה שפת סימנים, אין לו את ההעברות, mm -hmm. שזה מאוד מעניין למה אנחנו פיתחנו את היכולת לעשות עברות כאלה מורכבות. וזה תחום, גם כן, מדע מאוד יפה. מצאו שיש mm -hmm. קשר בין היחס של גובה הגרון ועומק הפה, שרק ביחס הזה אפשר, לתח... אפשר לדבר. Mm -hmm. אז ככה אנחנו יודעים, למשל, אם היו, אם היו בני אדם קדומים קדומים, אם הם דיברו או לא דיברו. Mm -hmm. כולם הוציאו הברות, אבל לא ברמה שאנחנו עושים אותה. אז mm -hmm. אנחנו יודעים שיש בעלי חיים, כל מי שיש לו כלב, הוא יגיד לך, כלב מבין אותי. כן. אז, אז הם, הם לא יכולים לדבר, יש להם שפה אחרת אולי של סימנים כדי לדבר, או שפת גוף וכן, וכן הלאה, אבל יש בעלי חיים שממש לימדו אותם את אה, זה. על התחום הכי טריוויאלי לא דיברנו, על AI. נו, זה כלום. זה, כולם מפחדים מ-AI, מה זה AI? זה כלום. AI, AI זה עוד שלב שבו אנחנו משפרים את הקוגניציה שלנו. כמו שהזכרתי לפני כן, עשינו בהתחלה... אבל היא שלנו? או שפיתחנו אותה, היא ו... בסך את הכל השאלה הקלאסית הזו, אם יום חיכול. אחד היא תפתח תודעה משלה. לא, טוב, זה סיפור אחר. אבל בשלב הזה, זה בסך הכל סימולציה של כמות אדירה של נתונים, והיא עושה את מה שאנחנו חושבים שהמוח עושה. הרי איך אנחנו יודעים לדבר? איך אני עכשיו מדבר איתך ואתה מדבר איתי? למדת הרבה מאוד דברים, יש לך קונוטציות, יש לך ידע, קראת מאמרים, ואז... בשלב מסוים המוח לוקח מפה מילה, משם מילה, משם מילה. אבל יש לי גם תודעה, ויש לנו תודעה, זאת אחת השאלות ה... רגע, אבל יש אנשים שאין להם תודעה, למשל אנשים שנמצאים במחלה קשה, אוקיי, בשלב של מחלה קשה, הם מדברים איתך, אבל הם לא זוכרים. אני לא יודע מה קורה. אני פעם עשיתי בדיקה בדיקה רצינית, אוקיי, והם עושים לך זריקה ולמעשה הם מרדימים אותך במידה מסוימת. ואחרי זה, אחרי 45 דקות, התעוררתי, ושאלתי את אשתי, מה, מה היו התוצאות? אז היא אומרת לי, מה זאת אומרת? אתה כבר חצי שעה מדבר עם הרופא. רגע, <אז> זה מעניין מה שאתה אומר, שמרדימים אדם, הרי מרדימים את הגוף שלו, לא מרדימים את התודעה שלו. כן, נכון, אבל אתה גם... אתה, אני הייתי ער, אתה דיברתי, לא אבל לא הייתי בתודעה. לא, בכלל לא ידעתי שנדברתי, לא זכרתי כלום. זה מביא אותי לשאלות אחרות שאלות בכלל. שאלות קשות, נכון, מעניין. השאלה הזאת, ש... שהייתי ילד, זה אמיתי, הייתי קורא אנציקלופדיות, מאוד אהבתי אה, זה, ואני זוכר שקראתי על קפטן קוק, שהוא הגיע לאחד האיים אה, שלא דרך בהם בן אדם לבן, ושאלו אותו, איך הגעת, והוא הראה להם את האוניות, ושאלו לו... בקיצור... היה כתוב שם שמה שלא נמצא בתודעתו של אדם, הוא לא יכול לראות. לראות, נכון. אז אני זוכר כילד, אמרתי לעצמי, מה זאת אומרת, אם זה שולחן לא יודע שזה שולחן, אז אני לא יכול ל... לה... لا... מה זה הסיפור הזה, שמה שלא קיים בתודעה שלך לא המוח קיים? המוח שלנו, זה לא תודעה. זה. זה לא תודעה, זה משהו אחר, זה קוגניציה. שכאילו אנחנו חיים רק בעצם, כל הסיפור הוא סיפור שלנו, ו... תראה, אנחנו, כשאנחנו גדלים, ככל שאנחנו גדלים, אנחנו קולטים הרבה מאוד... Uh, סימנים, הרבה מאוד גירויים. הגירויים האלה מקבלים תבניות. אני למשל רואה את המצלמה הזו, יש לי תבנית כרגע של מצלמה, ראיתי הרבה מצלמות, mm -hmm. יש לי תבנית די מורכבת של מצלמה, אם פעם הבאה אני אראה איזה משהו שדומה למצלמה, המוח שלי יגיד זה מצלמה. אבל אם אף פעם לא ראיתי מצלמה, במוח שלי אין תבנית בכלל של מצלמה, אז הוא לא יראה אותה. זה הסיפור הוא ש... הוא באמת לא יראה לא אותו, יראה. או לא יוכל לפרש את מה שהוא לא, רואה? הוא יכול להיות שהוא יראה משהו מטושטש, אבל לא, הוא בכלל יחשוב שזה כלום. עכשיו, יכול להיות שפה כרגע יש דברים שאנחנו לא רואים. בטוח שיש דברים שאנחנו לא רואים. ולכן... גלים של הנייד ו... ועוד זאת. הרבה זו. דברים. זאת אומרת, המוח שלנו לא, אין לו תבניות אבל ש... אבל זה פיזיקה, זה לא בתחום הנראה, זה לא בגלל שהתודעה... אני מדבר התודעה. פיזיקה, זה לא תודעה. מה שאמרת זה לא תודעה. זה ממש, פי אחד הסיפור הכי ידוע זה הסיפור של קולומבוס שמגיע עם אוניות וה... והאינדיאנים לא ראו את האוניות כי אף פעם לא ראו אונייה. זה הסיפור שסיפרתי, עם קפטן קור, כן. כל אחד מספר את זה על משהו אחר. יש סיפור יותר מעניין אה, שאנתרופולוגי יוצאים בתוך ה... היער כדי לצעוד וכן הלאה. יום אחד הוא לקח את הצ'יף על הג'יפ שלו ויצא מהיער. ופתאום הצ'יף שיושב לידו מסתכל רחוק ואומר וואו איזה נמלה ענקית. אוקיי? Okay? האנתרופולוג מבין, סובב את העגל לכיוון הנמלה והנמלה לאט, לאט לאט הפכה להיות לפיל. זאת אומרת לא היה לו במוח את המודל הזה, mm -hmm. שמה שרחוק נראה קטן. אה, אוקיי. ולכן... מוח זה דבר okay. מדהים, שעולם <laughs> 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 ומלואו. איך ישפיע מעבר של... כבר התחיל המודל של עבודה מרחוק, איך זה ישפיע על, על ערים או על מבנה של ערים? זה ישנה את הדבר הזה? תל אביב תהיה תל אביב? יהיה תמיד ערים מרכזיות או ש... בכלל, הציוויליזציה של המין האנושי הולכת להשתנות לחלוטין. אוקיי? Okay? בלשון פשוטה, עוד פעם, קצת פרספקטיבה. פעם היינו גרים בתוך מערות קטנות, כמה משפחות, 40 איש, יוצאים מהמערה הזו קצת וחוזרים. אוקיי? Okay? ולאט לאט אמרנו, מה זה המערה? המערה זה לא טוב. אז התחלנו לבנות מחיות או בעלי חיים שצדנו והאורות שלהם, התחלנו לבנות מהן אוהל. עכשיו, אוהל זה כבר כל אחד היה לבד, כל משפחה הייתה לבד, הם לא היו ביחד באותו mm -hmm. באותה סביבה. ולאט לאט, אם אתה שם לב, לאט לאט הלכו ופיתחנו את הציוויליזציה האנושית, שכרגע אנחנו גרים ברבי קומות, אוקיי? וכל אחד בקופסה קטנה. Mm -hmm. עכשיו, זה ציוויליזציה ששינתה את הדבר הכי עיקרי, שאנחנו היום הייצור שהוא אורבני כמעט לחלוטין. זאת אומרת, 50% אחוז מהאנשים בעולם mm -hmm. גרים בערים. בעוד 30 שנה, מדברים על כמעט 80% אחוז מבני האדם על פני תבל יגורו בערים. זאת mm אומרת, -hmm. אנחנו עברנו תוך 300 שנה מאז שהערים התחילו להיות ערים גדולות, מהעולם החקלאי אל העולם האורבני. Mm -hmm. עכשיו, אי אפשר לקיים, אנחנו מדברים נגיד בסוף המאה העשרים ואחת בערך תשעה וחצי מיליארד בני אדם. אי אפשר לשים את כולם בערים ענקיות. הערים הללו לא מחזיקות מעמד. ולכן אנחנו הולכים לשפר לחלוטין את הערים. זה בינוי מסוג אחר, זה בתים מסוג אחר, זה עבודה מסוג אחר, זה תחבורה מסוג אחר. תחשוב מה שקרה לפני בסך הכל מאה ומשהו עשרים שנה. ב... זה בלונדון, בניו יורק, שכולם היו עם סוסים ו... ועגלות, mm -hmm. אוקיי? ו... והסוסים והעגלות הראשי... היו, כל החיים של האנשים היו סביב סוס ועגלה. היום יש סוס ועגלה, ואתה נכנס לתוך רכב, אבל הרכב הזה הפך להיות בלתי אפשרי לנסוע. Mm -hmm. לכן אנחנו לא נראה יותר רכבים, ואנחנו גם נראה אה, אה, קומפלקסים של בניינים שיש בהם... גם תחבורה וגם חל... מה שנקרא, אנחנו קוראים לזה היום מרחבים מעורבים, שגם עבודה וגם תחבורה yeah. וגם, הכל בסביבה עירוב קטנה. עירוב שימושים. עירוב שימושים. העירוב שימושים הזה הולך להיות לא לאיזה שכונה קטנה, הולך להיות עיר שלמה שמיליונים מיליונים של אנשים, כי אי אפשר אחרת, שכולם ביחד בסביבה... אבל אתה לא תרגיש רחוב, ואתה לא תרגיש איזה כבישים, כן. ואתה, ואתה תעבוד חלק מהבית בחלק ממקום אחר. המושג הזה של עבודה גם של שמונה שעות משתנה, כבר השתנה היום לחלוטין. יעבדו אותי. פחות, אני מניח. יעבדו כל הזמן. יעבדו אבל כל לא הזמן. אבל לא במקום אחד. כן. אנחנו היום עובדים כל הזמן, לא יודע מה איתך, <laughs> עובדים כל הזמן. כי אפשר, כן. <laughs> כן. סייבר, מה, מה אתה אומר על הסייבר? מה... תראה, סייבר זה לא חוכמה היום לדבר על סייבר. Okay, סייבר זה, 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 זה אחד נמצא, הדברים, כן. זה אחד הדברים שאנחנו נצטרך לטפל בזה כל הזמן. זה כמו, זה כמו וירוסים. זה כל 아니, הזמן זה יהיה מאבק. זה מביא אותי למחשבה למאבק. על כסף, כי כסף היום זה... מה, סייבר יכול לשבש יום אחד את כל מה שיש בכל הבנקים? בנקים בלבד, מה פתאום? הסייבר היום הפך להיות אה, מידע שתוקף משהו מוחשי, קיר. תוקף uh, בניין, הוא תוקף צינור גז, זה לא רק לגנוב מידע או לא... אז מה יעשו עם הכסף? הכסף יהיה בצורה לא. אחרת לגמרי, לא, כי לא הוא חלק. כבר בצורה נכון, אחרת. נכון, הוא הופך להיות אין דיגיטלי. אין כמעט כסף דיגיטלי. כבר. נכון. הוא כבר הוא דיגיטלי. הוא מספרים, זהו. ו... טוב, זו זה כבר שאלה יותר מקצועית על איך יגנו מפני ה... לא, אבל היום הביטקוין... בנוי על תשתית אחרת לחלוטין, שאין אין מה להגן, זה לא, זה נמצא במקום מסוים. אבל בינתיים הוא לא נכנס. לאט-לאט, לוקח הרבה מאוד זמן עד שאתה מפנה טכנולוגיה אחת לטכנולוגיה אחרת. היא צריכה להוכיח עליונות בלתי רגילה. חברות ענק כמו גוגל, פייסבוק, אמזון, הם... הם יהיו ישויות יותר גדולות ממדינות? מה פתאום? או... זה הם... מה שכולם פוחדים. יש סיכוי שהם יתרסקו? לא, יש... כרגע כבר התחלנו את השלב של הריאקציה כנגד הקבוצות המגלומניות הללו, וכמו שקורה תמיד בהיסטוריה, הממשל מפרק אותם לחבילות קטנות יותר. הרגולציה. הרגולציה, נכון. כאשר הם מתחילים לאיים... על הפוליטיקה, לא כשהם הופכים להיות בעלי כוח כלכלי גדול, mm -hmm. כי שם הרבה מאוד אנשים מרוויחים, כשזה מתחיל לאיים על, ה, על החברה ועל הפוליטיקה, mm -hmm. כמו שאנחנו רואים את זה כבר היום, אז יש מאבק של הרגולטור לאט לאט להוריד להם את, ה, את הכוח, ואיך מורידים להם את הכוח, בזה שמכרחים אותם להתפרק לקבוצות יותר קטנות, כפי שקרה בעבר. מה עם המבנה המשפחתי? או oh, המשפחה... זוגיות, ילדים. המשפחה... זה נראה כאילו זה היה פה תמיד, לא? אה, ומה יהיה? אה, לא, אה, זה לא היה. אנחנו כל הזמן מתנסים במבנה, המבנה החזק הזה, זה מבנה בלתי רגיל, לקח אלפי שנים עד שבנינו את המבנה הזה של משפחה. המשפחה עוברת משבר, וזה בעיקר כמובן בגלל הציוויליזציה האורבנית, שכל אחד יותר עצמאי, וכל אחד רוצה להביא את עצמו לידי ביטוי. Mm -hmm. אה, יש שלב כרגע שאנחנו נכנסים אליו, בטווח הקצר, שזה שלושים השנים הבאות, שערכי המשפחה חוזרים. יש ריאקציה כנגד ההתפרקות הזאת. אוקיי? אתה רואה את זה גם בסרטים. רואים את זה יפה, יש מאבקים ויש... אחר כך mm -hmm. חוזרים. פעם זה היה, אה, יש מאבקים ומתפרקים. אתה רואה את זה, את הלונגטל הזה של מגמות, אתה רואה את זה בסרטים. Mm -hmm. זה מה שאנחנו הולכים לראות בטווח. שדיברנו עליו כרגע, 20-30 שנה קדימה. משהו השתנה במערכת החינוך? זאת המערכת שהכי לא השתנתה, אני חושב, מה זה המהפכה התעשייתית. מה, יש מגמות שם של... כן, מערכת החינוך היא הכי שמרנית, משום שכל עוד אין אלטרנטיבה אמיתית לכך שיש מישהו שמטפל בילדים האלה כשאתה הולך לעבודה, שזה הכי חשוב, אוקיי? אתה לא יכול להשאיר את הילדים בבית ללמוד לבד. כש... תיקונים, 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 תיקונים קטנים, כאשר התיקון הכי גדול זה להוריד את המבחנים, אוקיי? כי המבחן זה היה תעשייתי כזה. כן. וזה ללמד מיומנויות מסוג אחר שלא לימדנו עד היום. וכמובן זה הופך להיות גם הרבה יותר ארוך. פעם, שמונה שנות לימוד זה הספיק, אחר כך, 12 שנות, ואחרי זה תואר ראשון, ואחרי זה תואר שני. זאת אומרת, אנחנו יותר ויותר הופכים את הילדות לארוכה מאוד. זה נקרא מורטוריה ארוכה. שזה אחד הדברים הכי חשובים שיצרו את המין האנושי. אנחנו בעל החיים עם, עם הילדות הכי ארוכה. מסלול הכשרה ארוך. בדיוק, ואתה לא עסוק... בלתחזק את עצמך ולשרוד, אלא יש מישהו שעוסק בזה, ואתה עסוק בהתפתחות. וזה הופך את הייצור האנושי הרבה יותר חכם. Mm -hmm. אגב, באופן כללי, בחמישים, שבעים השנים האחרונות, ה-IQ בעולם עלה ב-17%. זה דבר בלתי רגיל. מדהים. ואת הילדים שלו, מי שיש לו ילדים יחדים מרגיש את זה. מדהים איך שהם... קולטים דברים וכן הלאה. וזה תהליך אבולוציוני, המין האנושי נמצא בהתפתחות תמידית. אנחנו נמצאים באיזו תקופה של תאוצה גדולה מאוד. מה חשוב ולא שאלתי אותך, את השיחה מרתקת, עבר לי הזמן תוך שנייה. אנחנו מדברים כבר כמה, לדעתי יותר משעה. באמת? כן, עבר, נכון? עבר שנייה. עבר מהר ומרתק. יש דברים חשובים ש... מדינת ישראל, לא דיברנו בכלל. שאלתי אותך שאלה ראשונה. אבל בוא, בוא אז בוא נחזור רגע למדינת ישראל. איך, תגיד, איך... תגיד, בוא נסגור שוב במדינת ישראל. כן, מדינת ישראל, כי פתחנו בשאלה אם היא תהיה קיימת, הייתה מאוד אופטימי, וזה עשה לי טוב, כן. שברור שהיא תהיה קיימת, והיא תהיה, גם עכשיו היא המעצמה האזורית, אבל... מאוד. אנחנו מעצמה מספר שמונה בעולם, לפי הרבה מחקרים. מה זאת אומרת מספר מדרגים 8? מדרגים מעצמות פרמטרים. לפי הרבה מאוד פרמטרים, אנחנו מספר שמונה וואלה. נא, לא, זה ידוע מאוד, אבל הישראלי כמובן לא, לא שומע על זה. לא, אבל אחרי שמורא... מה שחטפנו בשבעה באוקטובר, הרבה אנשים איבדו את האמון ש... בזה, אבל זה לא נכון, אנחנו כוח אדיר, לא רק אזורי, mm -hmm. אלא יותר מזה. אז מה? אז מדינת ישראל היא... היא בתנופה בלתי רגילה. ו... והתנופה הזאת תבוא לידי ביטוי ככל כמו שאנחנו כמובן נתקדם. ותוך שלושים שנה, אנחנו נהיה רוב העם היהודי בארץ ישראל. זאת אומרת, יהיו בעולם, ב-2050 יהיו בעולם 18 מיליון יהודים בחזרה. כמה מיליון? יש היום? היום יש 15.7 מיליון יהודים בעולם. Mm -hmm. אז אנחנו נהיה בחזרה 18 מיליון, פלוס מינוס, אוקיי? מתוכם 12 במדינת ישראל. אז אגב, אז... לפני מלחמת חציתי העולם... רציתי לשאול אותך, מתי יקרה שרוב היהודים יחיו בישראל? רגע, אז לפני מלחמת העולם השנייה היו 18 מיליון יהודים בעולם. 12 מיליון מתוכם באירופה, mm -hmm. אוקיי? אנחנו מאה שנה בלבד אחרי השואה איומית. אבל בסוף המאה ה-21 יהיו 24 מיליון יהודים בעולם, 20 מיליון במדינת ישראל. וואו. ובמדינת ישראל יהיו עוד ארבעה מיליון בני מיעוטים. זה לפי האו"ם. אנחנו חושבים שזה יקרה אה, קצת, קצת לפני זה. ובעולם, הסיפור של אה, ארה״ב וסין, שנמשך כבר לא מעט שנים. או, זה המאבק הגדול של העשור, שניים הקרובים. מאבק אדיר. זה כבר הרבה זמן, אחרי שהם היו עם ברית המועצות וזה, כבר מזמן עבר לסין. כן. הסינים, אה, הסינים אה, מנסים לכבוש את העולם, הם יצליחו? אה, לא, קורה משהו הרבה יותר גדול מאשר סתם לכבוש את העולם. אנחנו למעשה... בדרכים היינו. כלכליות, כן? כן, מנקודת מבט כלכלית. אנחנו נמצאים למעשה בשמונים השנים האחרונות, אחרי מלחמת העולם השנייה, בניסוי היסטורי בלתי רגיל, שכנראה כרגע הוא חטף מכה רצינית. למה? כי לאורך אלפי שנים היו מלחמות. מלחמת העולם השנייה הייתה מלחמה איומה, 72 מיליון איש מטורף. ואז המנצחים באו ואמרו, אנחנו חייבים להפסיק את המלחמות האלה. הנה מלחמת העולם הראשונה והשנייה מספיק והם מצאו שבדרך כלל בהיסטוריה מי שניצח בדרך כלל דרך ושחט את המנוצחים ואז לקח קצת זמן המנוצחים התחזקו והחזירו זה בדיוק מה שקרה מלחמת העולם הראשונה והשנייה ואז באו ואמרו לשם שינוי בוא נעזור למנוצחים אוקיי mm -hmm. okay? והתחילו עם uh, תוכנית מרשל ותוכנית... ולמעשה אנחנו נמצאים בשמונים שנה שבה המעצמה הגדולה אמרה, אנחנו נעזור, אבל איך עוזרים? אז הם בנו פלטפורמה אדירה, בעלויות של טריליונים של דולרים. קודם כל, הפלטפורמה הראשונית, בנו תנועה בים שהיא חלקה לחלוטין. אין שודדים, אין אף אחד שמפריע, כדי שהסחר העולמי יהיה כמה שיותר זול. אחרי זה בנו הסכמי אה, סחר בינלאומיים. הגדול מניהם זה WTO, World Trade Organization, הם מעלה מכמעט 150-160 מדינות ללא mm -hmm. מכסים וכאלה דברים. ואחר כך בנו מוסדות או"ם, מוסדות שפותרים בעיות, mm -hmm. אבל הפלטפורמה הזו קרסה. מי שהקריס אותה נקודת הציון החשובה של הקריסה הייתה כשרוסיה פלשה לזה, לאוקראינה, חתמו הסכם, אז מה זה חשוב, הם פלשו. עכשיו אירופה בפחד אדירים. אנחנו נמצאים בשלב ש... כן, שבו... זה לא מתאים, חשבנו שלעולם לא נראה יותר טנקים. אה, כן, ולא סתם, זה איום ונורא, איך שזה נראה. אז מה שקורה כרגע זה שהעולם התחיל להבין שהפלטפורמה הזו היא כבר לא בטוחה. אז מה, חתמת הסכם עם אוקראינה, שהם ישלחו לך חיטה מקצה העולם, ופתאום קורה משהו, אתה יכול למצוא את עצמך ללא חיטה וללא ביטחון תזונתי. ואז אנחנו מתחילים כרגע להתארגן בצירים. זה מה שאנחנו כולנו מרגישים כרגע, ציר של רוסיה, איראן, ונצואלה, כמה מדינות בזה, באפריקה, סין, לעומת זה הציר השני שמתארגן. אנחנו התחלנו להתארגן בצירים על מנת לדאוג שלפחות בציר, אם חסר לך... יש הכל. אז הפלטפורמה הגלובלית חטפה מכה. ואנחנו רק בהתחלה כנראה של התהליך של ההתרסקות של הפלטפורמה הגלובלית. האמריקאים במאמץ אדירים מנסים להחזיק שזה לא יקרה, <מת> וזה אנחנו מרגישים את זה פה כרגע, אבל אי אפשר, זה קורה דברים הרבה יותר גדולים מזה, ולכן בעשור הקרוב אנחנו נראה את המאבק הגדול בין הצירים, עד שנבנה מודל חדש של גלובליזציה. ש... או נשפר את המודל שקיים היום. בדרך כלל לוקח 30 שנה תהליך כזה. שאלה אחרונה. המדע, המדע, הרבה מאוד כספים בעבר הלכו ל, למנוע רעב, למנוע כל מיני דברים כמו, או לייצר מלחמות, כל מיני דברים כאלה. לאן המדע הולך בעתיד? כאילו, מה היה הגביע הקדוש של המדע? חוץ <אח> מהערכת תוחלת. <אח> אבל זה לא חוץ, זה הדבר. אנחנו לא מקבלים את המוות כדבר <אח> טבעי. אנחנו נאבקים בו. אנחנו לא, תראה מה זה עושה לנו מוות. שגם את זה, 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 זה היהודים אמרו ראשונים, זה סיכמנו פה. כן, גם את זה היהודים נכון אמרו ראשונים. נכון מאוד, נכון מאוד. אנחנו לא מקבלים את הדבר הזה, זה אנטיתזה בכלל לה, לחיים. ואנחנו נלחמים בו, וזה המאבק הגדול של כולנו. איך זה בא לידי ביטוי? זה... זה בא לידי ביטוי שאנחנו רוצים תזונה יותר טובה, זה בא לידי ביטוי שאנחנו רוצים משאבים יותר אה, נגישים, זה בא לידי ביטוי שאנחנו רוצים גם הסכמים, זה הכל קשור לאותו הדבר שאנחנו נלחמים כל הזמן במוות. רגע, וכשזה יהיה עוד שאלה, אני לא מסקרן אותי משהו אחר, או כל מה שאתה אומר מגרץ לי משהו אחר, אם וכאשר יהיה איזשהו פתרון כזה, בטח בהתחלה הוא יהיה יקר, זה לא ייצר מלחמות בין עניים לעשירים. נכון מאוד. זה בדרך כלל מה שקורה. אי אפשר להתעלם מזה, בדרך כלל העשירים מנצלים את הפתרונות הראשוניים, אגב, הם גם מתנסים בהם וגם אוכלים אותה, ואז זה הופך להיות זול והופך להיות נגיש, ואז ההמונים מרוויחים מזה. גם שם יש היגיון בה, דרך אגב, כל התחום הזה של חקר העתיד למעשה הוא ענף של תחום אחר במדע שנקרא חקר מערכות. אנחנו בסך הכל מנסים להבין איך מערכות מתפתחות. Mm -hmm. שמים את זה במודלים, נותנים מהימנות למודלים, ובזה אנחנו מנסים להבין מה השלב הבא של מערכת. ומערכת זה כל מערכת. זה מערכת פיזיולוגית, מערכת uh, סביבתית, גיאופוליטית, טכנולוגית, יש הרבה אנשים חושבים. טכנולוג... הצלחה בן לילה לוקחת מאה שנים. <laughs> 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 כן. שמע, פרופסור פסיג היה מרתק. ממש מסקרן, ואמרתי לך, אם הייתי פוגש אותך בגיל 14, אולי הייתי היום חוקר עתידים, אני... לא מאוחר. כבר פיתחתי את הקריירה השנייה שלי. אני הייתי 23 שנים בצבא, הייתי מפקד ספינתי. אבל על ימינו, תוחלת החיים ארוכה, זה צריך שלוש קריירות. זה נכון, סיכמנו שעוד 20 שנה יימצא תרופה ונחיית גיל 150, אז כן, אולי. כן. שמע, היה ממש מרתק. תודה רבה. תודה שבאת. תודה רבה.